אהלן, אהלן, אהלן. הילי! הלו, גבדן! פוטמיה זריר, קומיה! באת לאירוע קפה טורקי? לא, באתי להעביר את הגמל טסט. ברור שבאתי לאירוע! תגיד, נותנים פה דוחות? קפה טורקי אליט מזמין אתכם לאירוע טורקי בסנטר. חוויית קפה טורקי כזאת לא הייתה מאז המצאת הפינג'אן. 10 עד 27 במרס בדיזינגוף סנטר תל אביב. שטראוס.